זאת הודעה בעברית, בכוונה, כי זה משהו שקורה בישראל. זה לגבי החרות שבכוונה מרעישים ליד הדירה שלי בימים שבהם אני מתאמן, בכוונה כדי לגרום לי לסבול באימוני בימים האלה. גוררים רעיתים, דופקים עם משהו כבד על התקרה ומעמידים פנים כאילו יש איזשהו ילדים קטנים שרצים, למרות שלשכנים אין ילדים אפילו. וחוץ מזה, איזה ילדים בכלל ירוצו ממוקדם בבוקר עד מאוחר בלילה, כאילו הם רצים 5 מרתונים. כמובן שהם עושים את זה בכוונה כדי להציק לי. אז תדעו שאני לא יודע מי החרות האלה, אבל אני שונא אותם עם כל הלב והנשמה שלי. ואם אני אי פעם אדע מי עושה לי את זה, אני אשבור להם את כל העצמות. אפילו אם הם מביאים ילדים אמיתיים בשביל לרוץ כל היום, אני אשבור את העצמות של הילדים האלה. אני אשבור להם את הפרצוף ואת הידיים ואת הרגליים שלא יכלו לרוץ יותר בחיים שלהם.